חברים, מה קורה? היום בעצם אנחנו הולכים לשחק מיינקראפט פרק ראשון, אבל לפני הכל הולכים לבחור סקין. מי שבעצם יודע לעשות את הסקינים האלה, יש לכם פה כל מיני מבחרים של כל מיני סקינים, שאני נבחר את זה, או כל מיני דברים, שאני נבחר את זה אולי. יצא לי אחד מהסקינים, זאת אומרת שאם כתוב הדבר הזה פה, זאת אומרת שאי אפשר, אבל אם כתוב לכם למשל כזה, אתם לוחצים וחוזר אחורה, יוצא לכם אחד מהסקינים שהיו. יוצא לכם איזה סקין מכוער יצא לי, אבל בעצם זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום, בעצם לבחור ואז להתחיל לשחק. אז אני חושב שאני אבחר איפה יש סקינים יפים? אני חושב שאני אבחר אחד, או שזה זה. חברים, בוא נראה מה יצא. שכל סקין בא לי שיצא לי. וואו, חברים, איזה סקין. טוב, אז חברים, פה כל מיני עולמות שפתחתי. אחד זה שלי, לא יודע, אני כבר עזבתי אותו. זה שלי עכשיו רגיל שהיום פתחתי. אנחנו הולכים לפתוח היום בעצם עולם משלנו, רק של הערוץ הזה. אנחנו נקרא לו, אני לא יודע איך נקרא לו, אני חושב שאני אקרא לו למה עשיתי את זה? גל. למה זה ככה? יופי. פשוט נקרא לו NBA. בוא נעשה את זה. NBA, פשוט נקרא לו NBA, לא יודע למה. אוקיי, Survivor. נתחיל את העולם האחרים. חברים. המטרה שלנו בפרק הראשון זה בעצם כל דבר זה או לבנות בית, ואני חושב שאנחנו נתחיל ממיינינג. אוקיי, אני חושב שאנחנו נראה מה נעשה. כל פרק הולך להיות פרק חצי שעה, 40 דקות, הולך להיות רק מעניין. בואו נראה איך ילך לנו בפרק הראשון. חברים, הנה זה מפתח לנו העולם. מה זה הרעשים האלה? אוקיי. יש לנו קודם כל יער. שקצת אולי נצא קצת למסע בתוך יער. נראה מה יש דברים מעניינים. נראה מה יש בתוך היער הזה. אוקיי, חברים. יש לנו פה רבין שאנחנו הולכים ללכת אליו כמובן. למה לא? קודם כל בוא נתארגן עם אוכל, עצים ונצא. לחצור לנו עצים. אוקיי. אוקיי, כולם עצים. איפה הם הגיעו? רק פתחתי את העולם. לא יודעים שהם הגיעו. הלו. שתפו. אתם. מותו כבר. הוא גם מת. בוא ניקח רק את אני לא יודע איפה הם באו. אוקיי. למעשה אנחנו נצטרך לפחות 20 עצים. כך. אז מה שעושים,
לקחת את זה. חברים, נעשה את זה קצת במהירות. למה חבל על הזמן של הסרטון הזה. אנחנו הולכים קודם כל למצוא אבנים. זה מאוד קטנטן שיש פה אבנים. זה לא מער, זה משהו שאולי דרכה, זה טוב לרדת לרעבים. אוקיי. איפה נמצא משהו עם אבנים? נעשה ככה. הופה. יפה. יש לנו גם שם מלא איירון. אנחנו ניקח שנגיע. שמע מפלצות, אז בגלל זה נוקח אבנים כדי להכין נשקים. ודברים. למשל הגרזן. לצור את העצים שאנחנו צריכים. מים. הנה חגיגה של המים מתחיל. חצבתי פה 58 אבנים. עד שבעצם כבר נשבור לפיקאקס. אז יאללה, בואו נתחיל להכין לנו דברים. נכין לנו עוד קצת מקלות, כי זה חשוב המקלות האלה. נכין לנו אקס, נכין לנו פיקאקס, שוב. נכין לנו חרב, וכף אנחנו לא כל כך צריכים. עכשיו בעצם המטרה היא עצים ואוכל. יאללה, בואו נלך להרוג קצת חיות. מצטער, אבל זה בשביל דיימונד. אחרי זה נתחיל אתכם מחדש ותקבלו קצת דיימונד. סתם. אוקיי, שם... זה סוס שם. יש לנו גם כבשות. קצת גם חללי, זה סוס קטן וחמוד. חמוד מאוד, בונבון. אוקיי. עוד אחד, עוד שתיים. אוקיי. יש פה במערות, אני יודע מאיפה הם הגיעו. ביערות כאלה מפלצות למה. רוב שהם גדולים עצים, יש חושך. אז עושים ספאון. הבנתי עכשיו, הבנתי. היי חברים, ששם וילג'. זה כיף. אני הולך לראות לשם. היי חברים, אנחנו בים מדברי. איזה כיף. נראה מה יש שם. איזה וילג'. עכשיו הגענו לי אחר. לא יודע שאני ככה ליד המקום הזה. לכן זה טוב. ואולי באמת אני אצא פה רעבים באזור, אבל אני יודע שיש רעבים באזורים האלה. אז נמצא. חייב שם כאילו. נראה לי שם נצא פעם אחרת. קודם כל בוא לישון. כאילו יש מפלצות עכשיו? לא הבנתי למה אני לא יכול לישון. איך הוא ישן? פשוט נעשה ככה. פשוט הזדמנתי פה אחרי שישנתי, הזדמנתי פשוט מחוץ לבית. לא יודע למה זה קרה. יש חתול! איזה חמוד. טוב, חברים, מה שאני ליד היא מאוד נחמד ומאוד מאוד מכובד. אז חברים, תקשיבו מה אני הולך לעשות. אני הולך לרבין שם, ואחרי זה יחזור לווילג'. קודם כל אני יודע שבווילג' זה יש לי מלא אוכל. כאילו גם מלא חיות וזה. מה שאני רואה פתאום שאין להם מספיק יבול. יש להם חציר זה מעולה. זה מעולה איתו. בואו נזרוק קצת דברים שאנחנו לא צריכים. זה לא צריך, למה יש לנו כבר חציר. אז למה?
נמשיך לזמן ללכם, חברים. כאן בשביל בשלם. כמובן נמצא פה קרוב מאוד למדבר. יאללה. בואו נראה כמה זה יספיק לנו. אם זה לא יספיק כמובן אני... יש לנו 30. אני חושב שזה יספיק. אבל ניקח. נחצור את זה. זה נכון. יופי. יאללה, ישר עכשיו למאמינג. לפני שאני חוצה עצים. אבל מי שעוד לא נתן לייק, שייתן עכשיו. וכמובן מי שעוד לא נרשם לערוץ, למה לא? תירשמו, זה בחינם. זה מאוד מאוד עוזר לי לפתח את הערוץ הזה. ואם אתם תיתנו, אני אפתח את זה לעוד תכנים ולעוד תכנים מעניינים. אז חברים, כדאי לכם. כי רובכם, ממש רובכם שצופים בי לא עושים לא סאב ולא לייק. אז למה לא, חברים? נו. וזה בחינם. ונראה לי רק איזה נחצור וזה כבר מספיק לי. 14 עצים זה מספיק. שאני הולך די מוכן. שאני צריכים למצוא את הדרך. זה היה שם. אוקיי, לי יש עצים פחות או יותר. שאני כבר, לא יודע, באמת. מה שאני כבר רוצה לעשות לרביעין הזה. הוא היה בכיוון הזה שם. חברים, אני פשוט בשוק, תסתכלו מה שם. אוקיי חברים, אני החלטתי למסקנה. בפרקים הבאים זה הולך להיות מטורף חברים. לקראת הפרקים הבאים אנחנו הולכים לצאת למקדש הגדול וגם לרביעין. חברים, מי שעוד לא נתן בלייק, לא הפציץ בסאבים, עכשיו שיעשה את זה. זה שאני חופר על זה. טוב, אז חברים, אני חושב שהיה אחלה פרק להיום. פרק ראשון. אני לא בטוח שכל פרק יהיה כל כך ארוך. די השגנו קצת אבנים, מצאנו קצת מלא דברים לפרקים הבאים. הכנו לנו קצת עם אוכל, כלים וזה. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה ביי.